ואני כבר לא מרגיש אותו דבר מאז שהיא עזבה. נעלם החשק לעשות דברים. אמרה שאני עצלן, בלי אופי. חודשים שאני רצתי בשבילה. התחטפתי. וכאילו שהיא אחזה במזוודה את כל הבגדים ביחד עם הרגש. והשאירה לי רק את האדישות. ואיך זה גורם לך להרגיש? היום, פעם ראשונה בחיים שלי, קמתי בשעה 1 בצהריים. 1 בצהריים. אני אף פעם לא קם בשעות האלה. לא היה לי חשק לקום. פשוט כאילו לא אכפת לי משום דבר. רק רציתי להירקב במיטה. וזה מטריד אותך? אז זהו, שאני לא יודע. מצד אחד יש לי רגשות אשמה על זה שלא קמתי בבוקר לרוץ, ונשארתי במיטה כמו איזה בטלן, ומצד שני זה כל כך סיפק אותי להישאר במיטה. בחיים לא נהניתי ככה מכרית. שמע, אולי היית זקוק למנוחה הזאת. בכלל, זה מאוד מסקרן לשמוע על הסיטואציה שאתה נמצא בה. כי אתה מתאר במובן מסוים את מערכת היחסים שחווית כמו קריירה של ספורטאי שהודיע על פרישה. היית רגיל, היה לך לוז אינטנסיבי שפעל באופן מאוד סטטי לאורך כל הזמן, ועכשיו השתחרר ממך הלחץ לעמוד בו. אתה חושב? תראה, זאת באמת רק תיאוריה, אבל רק אתה תוכל לענות אם היא נכונה או לא. אבל בזה אנחנו גם, אני חושב שנסיים את הפגישה שלנו להיום, אותה שעה, שבוע הבא. כן, תודה דוקטור. אני אחשוב על מה שאמרת. 570 שקלים, נכון? כן, תודה. נתראה שבוע הבא. תודה דוקטור.
אהלן, זוהר, מה נשמע? איך עבר עליך השבוע? חרא, כרגיל. אני עוד מנסה להבין למה אתה ממשיך לשאול. משהו ספציפי? בוא נחשוב. אני לומד את התואר הכי מסריח שקיים. אין לי שנייה אחת לנשום. אני בתול בלי חזונה, ושם המשפחה שלי נשמע כמו עורלה שתקועה לי בגרון. אתה באמת צריך סיבה ספציפית? אתה מתאר הרבה קשיים שעוברים עליך, אבל איפה אתה מרגיש שהם פוגשים אותך? בכל מקום העולם דואג להזכיר לי על הקשיים האלה. מספיק לי להיכנס לספרייה באוניברסיטה בשביל לקבל חלחלה. זה כאילו עולה לי הקי בזמן שאני יושב שם, ואני לא הולך להסלה, אני פשוט נשאר במקום ונותן לו לצאת עליי בשוטף יום. אז למה בעצם אתה ממשיך ללמוד הנדסה אם זה עושה לך כל כך רע? החיים שלי מסריחים כי אין לי שום עניין בהם. זה קודם כל, אין שום דבר סביבי שיכול אולי בטעות לגרום לי להסתכל על הנדסה או כל נושא אחר כסביל. סבבה? רגע, אז בעצם למה אין לך עניין בחיים? אין לי כוח לחיות אותם. יצא לך לחוות מחשבות אובדניות, זוהר? כל יום. אפשר לשאול מה מחזיק אותך? יש לי עוד תקווה שיצוץ. זה חשק יום אחד. חוץ מזה, אני מפחד מהמוות. למה אתה חושב שאני פה? אין לך איזה עצה לתת לי? אני משלם לך בשביל זה. תראה, אנחנו כבר צריכים לסיים, אבל כן, יש דבר אחד שאני רוצה להגיד לך, אוקיי? תנסה להירגע, בסדר? להירגע? כן. תשמע, אני פשוט ממהר, אז בוא תנסה לפחות רק אולי לחשוב על זה, ונדבר שבוע הבא. זה 570 שקל כמובן על היום. בסדר. תראה. שר קראו לו דוקטור, ים של מוסכמות, הוא הגיע לפסגה. שטרות מעופפים, מעצבים את האישיות שלו כבר פחות מעניינים מהקורים על התקרה. חיים ללא תכלית חסר קצת טעם, אז נמאס לו. צלם מתקפה עצמית, את הדיכאון מיצה. כל העולם שחור כבר אין עתיד, מאוד זולגות לו. פתאום רצות תמונות של ילדים עם מסכה. כל מקצוע מכבד את בעליו אחרי שנים של לבטים. העניין פה לא נסגר, העושר והכסף הם מנהיגות המושלם. כאן החיים מתחילים, בעזרת השם תסלח. השחיקה עם השנים משפיעה על הקופסה. העיניים אדומות, הבושה כבר מוצקה. כועס והפאתי לא יחזור להיות אימפקט, כי הכסף הוא לא אישו, אם העושר כבר לא שם אז הוא נרדם. לאט נגמר, כמו המכתוב של כל אדם, זה ייגמר תמיד בדם. תתמקד בעיקר ותסתכל על עצמך, ואם אינך רואה תמיד תדע. הדוקטור כאן, הוא רק שלך.
מאיה, נכון? כן. הכל בסדר? את נראית לי קצת עצבנית. יואו, יש לי את ההורים הכי מסריחים בעולם, אתה יודע? באמת. היה לי חלום אחד, פורש קבריולט לבנה, זהו, זה החלום, בסדר? וזה לא כזה יקר, אוקיי? כאילו, מה אני מקבלת במקום? את הקופסת פח המסריחה הישנה של אבא שלי. אתה יודע מה זה בשבילי? להסתובב עם זה בבית ספר? באמת, מה הייתי צריכה לעשות? הייתי ילדה טובה כל הזמן הזה. נו באמת, מה עשיתי רע בחיים שלי שמגיע לי לשמוע איזה ילדה מושתנת שבוכה על כמה שהחיים שלה יפים? איך היא נחושה? הפה שלה ממשיך לזוז בלי הפסקה, כאילו היא בתחרות. אוף, תשתקי כבר. אמרת משהו? לא. אבל האמת אני רואה שאנחנו בדיוק צריכים לסיים, אז אנחנו נאלצים לעצור פה. אותה שעה שבוע הבא? אוקיי. חסר לי 100. טוב, אבא שלי יעביר לך בביט. אני לא מאמין, איך שכחתי לקנות חלב היום בבוקר. איך אני עכשיו אוכל להתפקס בניסיון להקשיב לאידיוטים האלה? צריך להוריד את האפליקציית היכרויות הזאת, איך קוראים לה? טינגר? מעניין אם יש שם נשים בגילי במקומות האלה. זוהר, למיטב הבנתי אין לנו פגישה היום. אני יודע, זה דחוף, אבל אנחנו חייבים לדבר. מה קרה? יותר מדי דברים קורים לי בזמן האחרון. אני לא מצליח להירגע, אני באמת, אני לא מצליח, שום דבר בחיים האלה לא מצליח לי. דוקטור, אתה איתי? כן, אני איתך. מה אתה חושב? יש לי באמת תחושה שזה הצעד הנכון. מסכים איתך לגמרי, האמת, כן. אני באמת שמח לשמוע שאתה מקבל החלטה מושכלת, על דעת עצמך. אני גאה בך, אתה יודע מה? זוהר, אני באמת גאה בך. באמת? וואו, טוב, אני לא רוצה לבזבז לך את הזמן. תודה רבה, דוקטור, באמת. תתראה, זוהר. לא מתאים לו. לא מתאים.
מדבר דורון, אני הפסיכולוג של זוהר. עם מי אני מדבר? הוא מאחר כבר בחצי שעה, אני אאלץ לחייב אותו על הזמן. מה? אפשר לשאול מה הוא רשם בפתק? אני לא מצליח להירגע. אני באמת לא מצליח. שום דבר בחיים האלה לא מצליח לי. אני באמת, אני נשבע לך, לאחרונה זה מתחיל להרגיש לי שרק מתי שאני עושה מאמץ ליהנות מהחיים האלה, זה מסתובב נגדי. לא משנה כמה טוב, אני תמיד, זה יהפוך לחרא שמשפיע על כל מה שסביבי. אני יודע שזאת שאלה קשה, אבל אני באמת חייב שתעזור לי. אני חושב שהכי נכון עבורי זה יהיה לסיים את זה כאן. להתאבד. מה אתה חושב? אבל בבקשה, אל תגיד סתם.